בוקר קיצי אחד בפארק הירקון נתקלתי בשולחן פיקניק. זה היה נראה שאלו שחגגו כאן בלילה הקודם כאילו התעדו, נעלמו. משאירים מאחוריהם כוסות חצי מלאות, צלחות. הגעתי לפרויקט הזה מתוך העובדה שכל פעם שהייתי יוצא מהבית הייתי מתעצבן. אתה יודע, אתה רואה פתאום איזה מישהו זורק איזה קופסת סיגרת מהחלון, מישהו פותח את הדלת של האוטו וזורק חיתול החוצה. וגיליתי שזו פעולה שהיא מאוד מאוד נפוצה, מאוד מאוד שכיחה אצל ישראלים. או ארץ אהבתי, שדותייך כמלים. אני משתדל שתמיד לסרטים שלי תהיה איזושהי נגיעה לחיים שלנו כאן, חברתית, פוליטית, ציבורית. והנה אנחנו רואים שולחן שישבה בו איזושהי משפחה או קבוצה של ישראלים. הדבר המטביע הזה שבן אדם אוכל וזורק את כל מה שהוא גמר להשתמש בו מתחת לשולחן. הנה כוס שעוד נשאר בה השנייה. כמו כל חברה בורגנית טובה, אנחנו באים בשבת, אוכלים, נהנים, זורקים על הרצפה, ואז יש לנו את הפועלים שלנו, במקרה הזה האריתראים שעובדים עכשיו בפארק הירקון, שבאים ומנקים אחרי עם ישראל. דווקא העניין הכי פעוט הזה שאנשים יאספו אחריהם יכול להוביל לעניין של כבוד הדדי ולכבד את האחר ולהתייחס יותר יפה לסביבה. זה לכאורה משהו מאוד מאוד פשוט וקטן, אבל הוא מכיל בתוכו פוטנציאל לתיקון מאוד מאוד גדול שלנו כחברה. הו ארץ אהבתי, אמרי עד מתי.